ידעת את זה קודם. לא. למדת את זה בבית ספר. אני לא למדתי את זה בבית ספר, ואם למדתי אז שכחתי. תעשי את זה שאת עושה עם הגבות באמצע. לא, באמצע שאת. ככה, וואו. גדול. גדול, גדול. אסטריקה בדרכים. 5 בריבוע ועוד 12 בריבוע, שווה 13 בריבוע. נכון. ככה נשחק? את זה אני יודעת. שימי לב שבקושי שעה פיתגורית יש מספר אחד שמתחלק ב-2, אוקיי. מספר אחד שמתחלק ב-3, ומספר אחד שמתחלק ב-5. חייב להיות, בכל שלושה. אוקיי. אז ה-13, במה הוא מתחלק? הוא מספר ראשוני, הוא לא מתחלק באף מספר. נו, אז מה אמרת שבכל שלושה יש... בכל שלושה פיתגורית יש מספר שמתחלק ב-2. ב-3, ב-2 וב-5. נכון. אמת. כאילו, כולל השווה? כן. כי ה-13 לא מתחלק. נכון. לא ב-3, לא ב-2 ולא ב-5. ב-13, נו. מה שקורה זה ה-13 הוא ראשוני, ה-12 מתחלק גם ב-2 וגם ב-3. מתחלק בעצמו. נכון, ב-5. אפשר להוכיח את זה, זו הוכחה יפה. הנה יש איש, אתה רוצה לשאול אותו? כן. אל תשאלי אותו. אני? כן. אוקיי. סליחה? אפשר לשאול אותך שאלה? 3 בריבוע ועוד 4 בריבוע, כמה זה? 9 ועוד 16. לא? זה נכון. הרצל טוען שכל אחד יודע שזה שווה 5 בריבוע. זה לא נכון. זה לא נכון. לא נכון. הפסדתי? הפסדת. רגע, בואי נראה. מה שאומר שהקפה עליך. הלו? יש לי עוד בן אדם לשאול אותו. מה העניינים? כן, ליריש. בסדר. אני בשנקין. נכון? אני אשתדל. תקשיב, יש לי שאלה אליך. שים אותו על רמקול. 3 בריבוע ועוד 4 בריבוע. כמה זה? 3 בריבוע 9, 4 בריבוע 16, 25. שזה מה? זה שהוא יודע לעשות חשבון, לא אומר שהוא יודע. מה? כמה זה שורש? כמה זה 25? 9, 4 בריבוע זה 16, 16 ועוד 9 זה 25. ש-25 זה ריבוע של מה? 25 בריבוע של 5. אז 3 בריבוע ועוד 4 בריבוע שווה 5 בריבוע. נכון? מה? 3 בריבוע ועוד 4 בריבוע שווה 5 בריבוע. כן. לא ידעת את זה קודם? אתה ידעת את זה? אני פשוט לא זכרתי את זה, כי אני כבר לא מתעסק במתמטיקה. הוא שכח, אבל הוא ידע את זה. הוא לא ידע הוא את כן זה. ידע. גם אם הוא ידע את זה, הוא שכח, אז זה לא נחשב. אבל הוא ידע. בסדר. השאלה הייתה אם הוא ידע או לא ידע. טוב, לירוי, ניפגש עוד מה. 5 בשלישית. מה? מה זה 5 בשלישית? 125. 125. למה זה 17 בשלישית? יושב פה? 17 בשלישית זה מספר גדול. מספר מאוד גדול. שנייה, 17 בשנייה, בריבוע. כמה זה? לא, אנחנו לא, זה הרצל הגאון. צריך לעשות את זה בראש. טוב. לא יודע כמה זה בראש. נדבר. טוב. מה? אני הפסקתי לעשן. נו באמת, אז מה, עד שלא בערב? נראה. אני מבין, יש כל כך הרבה זמן לסרוק שם, גם ככה היא לא עושה כלום. סבבה. יאללה, ביי. ביי. טוב, אז יש לי הרבה פחות זמן, כי הנהג כבר שם. אוקיי. אז מספיק לשתות קפה? כמה זה 3 בריבוע ועוד 4 בריבוע? כבר 3 אנשים שלא יודעים. אף אחד לא ידע. בדיוק. אני אמרתי שכולם ידעו, ואפילו אחד לא ידע. נכון. אז זכיתי בבית שלך. יאללה, קחי אותו. פתחות בפנים.